שלום לכם. אנחנו היום בנושא של תקשורת בין חיים למתים. החיים שלאחר המוות. גוף, נשמה, הוכחות לקיום הנשמה, וכל מה שקשור לזה. האמת, שאתה בא להסביר על מערכת של תורה ומצוות, יהדות, האמצעי החזק ביותר. בשביל להביא את האדם לקיום תורה ומצוות, בשביל לגרום לאדם ששומר תורה ומצוות, שאכן ימשיך ויתחזק וייאבק, החיים לא פשוטים. גם אדם שמדי יום ביומו מניח תפילין ושומר שבת, ואישה שלבושה כמו שצריך, וכשרות והכול, יש מאבק יומיומי. וכאן אתה הרבה פעמים שואל את עצמך, קודם כל, מה מביא אותך לזה? בסך הכל 613 מצוות, נכון שהן מצוות, וכפי שהזוהר קורא להן, עצות, וזה נכון שתוך כדי שאתה בתוך קיום תורה ומצוות, אתה גם מרגיש את החשיבות ואת הסיפוק והכול, אבל אחרי הכול, זה מאבק. זה עול לפעמים. אז מה באמת מביא אותך להיכנס לזה, ולאחר שנכנסת לזה, לשמור ולתחזק כראוי וכנכון, ולא למעוד ולא ליפול? אני חושב שאחד האמצעים החזקים, זה בדיוק הנושא שאנחנו רוצים לדבר על זה. החיים של אחר המוות, יש או אין, נשמה, תקשורת בין חיים למתים. וזו השאלה האמיתית שאדם שואל את עצמו. אנחנו חיים כאן 70, 80, 90 שנה עד 120 שנה. מה קורה אחרי זה? אתה יכול להוכיח יש חיים לאחר המוות או חלילה לא? אם יש באמת חיים לאחר המוות ויש נשמה ויש גן עדן ויש גיהנום ויש שכר ויש עונש, אז זה בעצם הסיבה. זה מה שמחזיק אותי. אני לא יכול לבזבז, לפספס 70-80 שנה ולדעת שאיבדתי את הנצח. עתיד לתת דין וחשבון. אז זו הנקודה, אני חושב. זו הנקודה שמביאה את האדם לתורה ולמצוות, וזו הנקודה שמתחזקת את האדם בתוך התורה והמצוות. לפני שנים פגשתי בחור צעיר, שיער ארוך, עגילים, מסודר מה שנקרא. הוא אומר לי, תגיד לי, כבודו, יש הוכחה ביהדות שאכן יש חיים לאחר המוות? אמרת לו, תגיד לי, לפני שאנחנו מדברים על זה, אם יש הוכחה או אין הוכחה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. למה כל כך חשוב לך לדעת בגיל שלך, 15, 17, 18, חיים לאחר המוות? אתה עוד צעיר, 70-80 שנה לפניך. יבוא אליי אדם בן 80-90 ויתחיל לדבר איתי על חיים שלאחר המוות? מובן. אדם מריח את האדמה כבר, זה בסדר. אבל בכל זאת, אתה, בגילך, בזה אתה מתעסק. ואז הוא אמר לי ככה, תשמע, אני חי חיים חילוניים. אני לא מניח תפילין, אני לא שומר שבת, אני לא לומד תורה. אבל אתה יודע, יש משהו בראש שמסתובב לי כל הזמן, וזה הורג לי את המצפון. האמת שבאתי לשאול אותך, האם אתה יכול להוכיח לי שיש חיים לאחר המוות? הייתי מעדיף שתוכיח לי שאין חיים לאחר המוות. אני לא מחפש להיכנס לעולם של התורה והמצוות, הוא אומר לי. אבל יש משהו שכל הזמן אני חי איתו. אני מבין שמדברים ביהדות, בדת, באמונה, על העניין שאדם מת ועובר מעולם הזה לעולם הבא, ואז אני שואל את עצמי, בסדר, אתה נהנה, אתה חי, אתה לא מתפלל, אתה לא לומד לא תורה, אתה לא מקיים מצוות, אבל סך הכל, בעוד כמה עשרות שנים, אדם מת. מה יהיה אחר כך? זה נכון מה שהם אומרים, שיש חיים לאחר המוות, ואז נכנסים לעולם של חשבון וכדומה, וכדאי לקחת את הציוד הנכון לאותו עולם? לכן הנקודה הזו חשובה לי. והאמינו לי, הוא גם עורר אותי מאוד. ומאז אני אומר לעצמי את מה שאמרתכם כאן במשפחתי הפתיחה. חיים לאחר המוות, אישרות הנפש, נשמה, תקשורת בין חיים למתים, זה מיסוד אמונתנו. אז כך, בוא נהיה הוגנים. לבוא ולדבר באמת, לתת לחוש, מה שנקרא במודע, את הנושא של הנשמה, את הנושא של חיים של אחר המוות, אי אפשר. אתם הרי רואים שבתורה עצמה לא מוזכר באופן מפורש, בוודאי שלא, ברמז. לא מוזכר ממש עולם הבא. גן עדן, גהנום, אפילו תחיית המתים, זה גם מוזכר ברמז, לא מפורש. עולם הבא זה, מדברים על זה, זה מובא, זה כתוב, אבל ממש לחוש שיהיה כתוב באופן מפורש בתוך התורה? לא. וכאן צריך להיות הוגן, הסיבה היא כזו. האדם הוא תרגובת של גוף ונשמה, וניתן לזה כמה דקות בשיעור הזה. אבל יש גם את הגוף, גם את הנשמה, גם את החומר, גם את הרוח. עטופים יחד, שמדברים על מושגים של עולמות רוחניים, של החיים שלאחרי. שמדברים על עולם הבא, מדברים על מושגים של רוח, רוח נטו, בלי גוף, בלי חומר. וכאן הדבר מאוד פשוט. איך האדם, שהוא נמצא במצב של תקשורת, כאשר התקשורת הזו זה שילוב של גוף ונשמה, איך יבין במוח, איך ישמע באוזן, איך, איך יראה בעין, רוח, נשמה נטו, כאשר הראייה שלו זה ראייה רוחנית עם עטיפה חומרית, או ראייה חומרית עם עטיפה רוחנית. לכן זה לא ממש שייך לבוא ולהוריד ולהציג עולם הבא, נשמה וכדומה. אבל אפשר לדבר הרבה סביב הדבר הזה. אפשר לדבר על הדברים האלה ברמה של קרוב מאוד מאוד. ולפני כן חייבים לומר בצורה מאוד ברורה, אחד משלוש עשרה עיקרי האמונה, כפי שהרמב״ם מביא אותם, זה אני מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא, שהמורה יתברך שמו, גומל טוב למי שישמור מצוותיו, ומעניש למי שיעבור על מצוותיו. ואני מאמין באמונה שלמה שיהיה תחיית המתים בעת שתעלה רצונו מאת הבורא יתברך שמו. והתלמוד, והמדרש, והזוהר, הכל מלא עם כל האמונה החזקה והבסיסית והיסודית בחיים של אחר המוות, בעולם הבא, בגן עדן, גיהנום, שכר ועונש וכל המסתעף מזה. וכשאנחנו באים כאן בשיעור לנסות ולגעת בדברים האלה, אז אני רוצה ברשותכם בואו נתחיל עם הפסוק שנאמר כן בתורה. בתחילת בראשית, ביצירת האדם, וייצר, השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. וייצר, בבראשית, שני יהודים. חז"ל אומרים שני יהודים. יצירה בעולם הזה, יצירה לעולם הבא. יצירה לתחיית המתים. ביצירה, שתי יצירות יצר באדם. נשמת חיים. עפר מן האדמה מייצג את הגוף, את החומר, נשמת חיים, הצד הנשמה, הצד הרוחני שבאדם. נפש, רוח, נשמה וכולי וכולי. זה תורה, תורת אמת, עם הסבר בתורה שבעל פה, שזה חלק בלתי נפרד מהתורה שבכתב. נשמת חיים. תמיד המילה חיים היא צמודה לנשמה או לנפש, לא לגוף. וכאן מביאים מפרשי התורה, נשמת חיים שחיה לנצח. אינה בת מוות היא. הנשמה שהיא חיה כעת, והיא תשוב ותחיה לאחר מותה גם כן. גוף נשמה. אני רוצה להביא אתכם לתלמוד במסכת סנהדרין, קצת להציץ ולהבין בעניין הזה של החומר והרוח, הניגוד או השילוב ביניהם. ושם התלמוד אומר, במסכת סנהדרין, גוף ונשמה באים לדין. כך אמר אנטונינוס קיסר לרבי יהודה הנשיא. מה אתה דואג, רבי יהודה הנשיא, עולם הזה, עולם הבא, שכר עונש, מגביל עצמך עם 613 מצוות, בוא אני אתן לך רעיון חזק איך אתה מצליח להיות פטור בדין לאחר 120 שנה. ואז אומר לו אותו אנטונינוס, אותו קיסר, גוף ונשמה באים לדין אחרי 120 שנה. גוף-גוף, יאמרו לו למעלה, למה חטאת? למה לא שמרת תורה, מצוות וכדומה? יאמר הגוף לבורא עולם, אני חטאתי? אני שלוש ארבע קילו. אני כבר שבוע, עשרה ימים, הטמינו אותי באדמה בקבר. תבדוק, בורא עולם. יש איזשהו חטא רשום עליי בעשרה ימים האחרונים? לא. זאת אומרת שכל ה-70-80 שנה זה לא חטאים שלי. ריבונו של עולם, אני רוצה להזכיר אותך. בצלם אלוהים ברא את האדם. נשמת חיים, ויהיה האדם לנפש חיה. בגוף שלי נתת גם נשמה. הנשמה היא חטא. פונה אלוקים לנשמה ואומר, נשמה, נשמה, למה חטאת? אומרת הנשמה לבורא עולם, ריבונו של עולם. כמה ימים אני נמצאת כאן בעולם, עולם האמת, מה שנקרא, בחיים שאחרי. שבוע, עשרה ימים עד שפנו אליי. יש איזה חטא רשום עליי? ריבונו של עולם, אני לא חטאתי 70 שנה. הגוף שנתת בי, ואיצר השם ולוקים את האדם, עפר מן האדמה, מייצג החומר, מייצג הגוף, הגוף איסית, הוא חטא. אני מה אעשה? לא חטאתי. והראיה, מאז שנפרדתי מהגוף, אינני חוטאת. אמר רבי יהודה הנשיא לאנטונינוס קיסר, משל למה הדבר דומה למלך? גמרא במסכת סנהדרין, מה שאני כרגע מצטט בפניכם. משל למלך שהיה לו פרדס נאה, ושם שם שני שומרים. אחד חיגר, קטוע רגליים, ואחד סומה, עיוור. לשמור על הפרדס. יום אחד אומר החיגר, קטוע רגליים לעיוור. חברי לשמירה, אתה יודע איזה פרדס יש כאן? אתה יודע איזה פירות משובחים? אתה יודע כמה יפה, כמה מגרה? אומר לו העיוור, אני חש. אני, אני, אני מרגיש, נו מה אני יכול לעשות? אומר לו החיגר, בוא נעשה קומבינה יחד. אתה יודע ללכת, אני רואה. בוא אני אשב על הכתפיים שלך, אכוון אותך ימין שמאל, ויחד נכתוב ונאכול ונעשה סעודה טובה. וכך עשו. המלך מגיע לביקור, והנה הוא רואה קרחת פה, קרחת שם. קורא לחיגר ואומר לו, תגיד לי, אדוני השומר, ככה שמרת לפרדס? למה לא הזקת את הקציני ביטחון? אמר לו חיגר, אדוני המלך, אותי אתה מאשים? אני בוודאי לא יכלתי למעוד, אני לא הולך, לא ראיתי כלום. אמר לו, בסדר. ואז קרא לעיוור. אמר, עיוור, עיוור, תגיד לי, אדוני השומר, איך זה שלא שמרת? אמר לו, בי, המלך בוודאי לא חושד, אני עיוור, אני לא רואה שום דבר. ואז קרא המלך שוב לחיגר ולסומה יחד. ואמר להם, בואו. הניח את החיגר על הסומה והניש אותם יחד. כך אמר רבי יהודה הנשיא, לוקח אלוקים את הנשמה ומחזיר אותה לגוף ומניש אותם יחד. ועל זה כבר דוד המלך בתהילים אמר, בשמיים ממעל ועל הארץ לדין עמו. ייקח משמיים את הצד הרוחני, ייקח מארץ את הצד הארצי החומרי, יחד לדון עמו. וכאן אני לומד פרק. לא רק לחיים שלאחר המוות, אלא לחיים שלפני המוות. צופים וצופות, מה שהתלמוד אומר שם במסכת סנהדרין, הוא בעצם אומר, אנחנו בתרכובת שלנו של גוף ונשמה יחד, כל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו עושים יחד, עם הגוף והנשמה. אדם לא יאמר לעצמו, אני מחולק חצי-חצי. יש בי חצי גוף, חצי נשמה, חצי טוב, חצי רע, חצי מושך לתענוגי עולם הזה, תאוות, שוכרות ויצרים, וחצי מושך לעולם רוחני, מוסרי, מצפוני. ממש לא. ברגע שהנשמה והגוף יתאחדו יחד, כל פעולה שאדם עושה, גם פעולה גשמית, גם פעולה רוחנית, עושה את זה יחד. ולכן, בכוח האדם לקדש את החומר, ובכוח האדם לטמא את הרוח. מה שאנחנו מוצאים כן בתלמוד, בספרי הקבלה, קצת לגעת, מה שנקרא, בנשמה, ועל פי ההקדמה שאמרתי, עד כמה שניתן, מדברים על רובדים רוחניים שנמצאים באדם, החל מנפש, רוח, נשמה, ועולה לחיה היחידה שממש אין לי מושגים בזה. בואו ננסה להגיע עד נשמה. נפש, רוח ונשמה. נפש זה מושג שאנחנו אה, אה, קוראים על זה, זה כתוב. זו דרגה רוחנית נמוכה יותר, כאשר אנחנו מוצאים את הנפש בדם. הדם הוא הנפש, הנפש הוא הדם, הווה אומר, הנפש משכנה בכבד. הצד הרוחני, המאפיין הרוחני נפש, נמצאת בכבד. היא באה לידי ביטוי כבד, מפעל ליצירת אדם במערכת גוף האדם, והיא באה לידי ביטוי בעשייה. עשייה. הנפשות העושות, דם כידוע, דם זורם במערכת גוף האדם כל הזמן, במהירות עצומה. ברגע שאחד האיברים לא מקבל סיפוק של דם, בעצם נוצר נמק, נוצר מוות באותו עבר. הדם זה עשייה, נפש עשייה. העשייה שלנו בחיי היום-יום זה בא מצד הנפש שנמצאת אצל האדם. אתה עושה, את עושה, הנה הנפש שלך, הנה הנפש שלך. אדם מפסיק לעשות, הנפש בשקיעה. אדם שנמצא בדיכאון נפשי, לא עושה שום דבר. רוח. רוח בא לידי ביטוי בדיבור. הדיבור זה תוצאה של הרוח, של המאפיין הרוחני רוח שנמצא בתוכנו. משכן הרוח בלב. הלב זה משכן הרוח. נשמה, המאפיין הרוחני בדרגה הגבוהה יותר, זה במוח, החשיבה, הדעה, הבינה, השכל. זה בא מהנשמה שנמצאת בתוכנו. משכנה במוח. אם ניקח מוח, נשמה, מ', האות הראשונה. אם ניקח רוח, לב, האות הראשונה, ל', אם ניקח נפש, דם כבד, חף, ביחד נקבל מלך. המוח שולט על הלב והנפש. זה מה שאנחנו יכולים לומר קצת מסביב המאפיינים הרוחניים, מיקומם, תפקידם, איך הם באים לידי ביטוי. הייתי אומר כך, המצפון, הרגש, המסירות נפש, ההתעוררות הרוחנית הפנימית שיש לכל אחד ואחת. הרי כל אחד מאיתנו, מי שצופה בי כרגע, אתם הרי יודעים. אם אדם יש לו לפעמים, זה פעם ביום, זה פעם בשבוע, זה אם הוא נמצא באיזשהו מקום מסוים, אצל אחד זה בכותל המערבי, אצל אחד זה באיזשהו קבר של צדיק, אצל אחד זה באיזשהו יום מסוים. יש משהו מתעורר אצל כל אחד מאיתנו, כזה משהו ריגוש רוחני, פנימי, משהו שאין לזה קשר עם החומר. אין לזה קשר עם הנהנתנות והתאוות והתשוקות והיצרים. מצפון, מוסר, רגשות, כאב, רחמנות. כל זה בא מהצד הרוחני, הנפשי, הרוחי, הנשמתי, החיה היחידה שנמצאת באדם. וביד כל אחד ואחת, לפתח את זה, להעצים את זה, הרעיון הוא מאוד פשוט. ככל שאתה משליט את הרוח, את הנשמה, את הנפש שבך על החומר, אתה יותר רוחני. ככל שאתה משליט את החומר שבך על נפש, רוח או נשמה, אתה יותר חומרי. שואלים אותי הרבה בהרצאות, מה זה העניין הזה ביהדות שהולכים לחכם, הולכים לצדיק, לבקש ברכה, לכבד כל כך צדיק? מה, זה לא איזה עניין של אלילות? אנשים לפעמים, זה, זה קצת ככה, אני עכשיו אגיד לכם, אני הרי יושב עם עצמי מולכם, ואני חושב לעצמי כרגע, אבל זה מאוד מפתיע אותי. דווקא אדם שאתה ככה לא רואה אותו במסורת, אתה לא רואה אותו ממש בקיום המצוות המעשיות, יש דברים שנורא מפריעים לו ביהדות פתאום. האמונה לצדיק, הליכה אחר הצדיק. הוא נורא חושש מאלילות, הוא נורא חושש מעבודה זרה, הוא נורא חושש מהפולחן שבדבר. זה בסדר, ואני כבר אתן תשובה לזה. אבל אתם יודעים ככה, במאמר המוסגר, אם כבר מדברים על זה, אולי איזושהי מילה שניים בעניין הזה. השבת לא מפריעה לך? כשרות לא מפריעה לך? תפילין לא מפריעה לך? צניעות לא מפריעה לך? אבל זה בסדר. הליכה לצדיק, ברכה של צדיק, לנשק ידיים של צדיק, לשמוע בעצתו של צדיק. פעמים אדם נמצא באיזושהי דילמה רפואית קשה. הוא עומד מול פרופסור שהוא באמת מומחה על, מספר אחד בעולם, לב, כליות, כבד, לא משנה. הפרופסור נותן איזושהי דיאגנוזה ואומר לו, אנחנו נצטרך לעשות כך וכך. הוא אומר לו, אני אתן לך בעוד יום-יומיים תשובה. שואל הפרופסור, סתם מעניין, מה העניין של יום-יומיים? אומר לו, תראה, אני הולך להתייעץ עם הרב שלי. עם כל הכבוד לרב שלך, הוא גדול בתורה, אבל אני הפרופסור, אני הרופא. כן, אדוני, אתה הרופא, אתה פרופסור, אתה מומחה, אתה תבצע את הניתוח. אבל אני הולך לקבל עיצה וברכה, ואני מדגיש, עיצה וברכה. וכך בענייני העסקים, ואנשים שואלים את עצמם מה זה. זה בדיוק מה שאנחנו כרגע מדברים. ככל שהעוצמה הרוחנית של הבן אדם היא גבוהה יותר, הנשמה, אמרנו, במוח, בשכל, אני רוצה עיצה טובה מאדם שהוא מבפנים, אובייקטיבי, לא משוחד, אין חומר בפנים, אין דברים אחרים שגורים אחריו. אני רוצה עצה טובה וברכה טובה מהמקום הכי רוחני. צדיק רוחני. זה אדם שכולו קשור לתורת השם, למצוות השם, לאלוקי השם, והוא עולה. מי הוא צדיק? כל אחד מאיתנו יכול להיות צדיק. אף אחד לא נבחר מראש להיות צדיק. כתוב שאדם נולד, הכל נגזר עליו. אבל אילו צדיק או רשע לא נגזר עליו, זה החיים יוכיחו. אני רוצה בסיום, אם אנחנו נוגעים בנושא של בין חיים למתים, חיים שלאחר המוות, בכל זאת לגעת במה שנקרא קצת הוכחות שיש סביב העניין הזה. קוראים לזה היום אפילו הוכחות מדעיים. לא הייתי מקצין. גלגול נשמות למשל. גלגול נשמות זה אחד ההוכחים לחיים של אחר המוות. גלגול נשמות זה דבר שהרבה נכתב על זה, הרבה מדובר על זה. אני אגיד לכם רק במילה אחת. הרעיון של גלגול נשמות זה כתוב בספרי הארי ז"ל ותלמידיו. והרעיון של גלגול זה, האדם לאחר חייו בעולם הזה, ובסך הכל במצב טוב, אבל בכל זאת פה ושם יש כמה קלקולים, ובמקום לתת לאדם לעבור את מסכת הענישה שם בעולמות ההם, הוא מקבל צ'אנס נוסף, הזדמנות נוספת. אותה נשמה חוזרת חזרה לתפקוד כאן בעולם הזה. עם תנאים כאלו ואחרים שיהיו נכונים כדי שיוכל לתקן מצד אחד, ומצד שני גם כוח הבחירה, את הקושי לתקן את הדבר הזה, ואז אדם, מה שנקרא, מקבל הזדמנות נוספת. זה כמו אדם חטא ואומר לו, השופט, תשמע, נותן לך תקופת ניסיון, נותן לך את האפשרות שוב פעם לחזור לחיים ולראות איך אתה מתקן איתם. זה בעצם הרעיון של גלגול נשמה. הנשמה הייתה. חזרה, נעשה איתה מה שנעשה איתה, והיא חוזרת. עכשיו, פה ושם אנחנו יכולים למצוא כל מיני סממנים. אני מאמין שזה גם מעת הבורא יתברך שמו, שהוא מפעם לפעם, ברוב חסדו וטובו, כדי קצת להאיר לנו בתוך עולם של העלם, בתוך עולם שאתה מאמין ואתה יודע שלוקים אמת, ותורתו אמת, ומשה אמת, ומצוותיו אמת, אבל בסך הכול אתה לא רואה שום דבר. כי שכר מצווה בעולם הזה אין, עונש גם כן אין. אז יש לפעמים שלוקים משחיל דברים כאלו ואחרים, שנקראים דברים על-טבעיים. זה נחקר בפרפסיכולוגיה, ושם, דרך הנושא של גלגול נשמות, כאשר סיפורים כאלה מגיעים לכל האמצעים שחוקרים בעניין הזה, בא ואומר, רגע, בעצם הנה יש. הבן אדם מת, היה, חזר. אני זוכר סיפור שהתפרסם דווקא כאן באיזושהי תוכנית טלוויזיה לפני עשרים שנה, כי מדומני שמי שהנחה את התוכנית הזו היה דודו טופז, והוא ראיין איזשהו זוג שהיו בשליחות מטעם המדינה בגרמניה. הזוג הזה שם הייתה להם בת, הם היו מאוד עסוקים, החזיקו מטפלת גרמניה אצלם בבית, ואחר שנה, שנתיים, שלוש, הילדה הזו מתה במוות פתאומי. הם מאוד נשברו. והם חזרו לארץ, פה נולדה להם בת נוספת. והנה, כשהבת נהיית בת שנתיים-שלוש, כך הם סיפרו בשידור טלוויזיוני, בהנחייתו של דודו טופסקי, דומני לפני למעלה מ-20 שנה כבר. ואז הם מספרים שאותה ילדה, המילים הראשונות שהיא אמרה, זה היה מילים בגרמנית, שיר ארז בגרמנית. כאשר הם מעידים שמיים וארץ שמעולם, אבל ממש מעולם, הם לא דיברו גרמנית מאז שהם חזרו מגרמניה. זה לא השפה שלהם, זה לא שפת האם שלהם, ובוודאי לא שרו את השיר ערש גרמני, שזה היה, דרך אגב, השיר ערש שהמטפלת הגרמניה, הייתה שרה לבת הנפטרת. הם הלכו פה ושם לא היו רגועים, הדבר היה מאוד מוחשי וחזק. היו אצל רבנים, אצל פרפסיכולוגים מקובלים, והמסקנה הייתה שהילדה הזו... מה שנקרא, זה מין גלגול חוזר, ניצוץ נשמה של אותה אחותה שנפטרת. אני מביא את זה כמדגם, הדבר הזה היום נמצא, ואפשר לגלוש באתרי האינטרנט ולראות את הדברים האלה, ולקרוא הרבה מן הכתובים, רעיון של גלגול נשמות, כשבאים לדבר על תקשורת בין חיים למתים. יש נקודה נוספת שאני רוצה לומר גם בעניין הזה, הנושא של נפטרים מתים שבאים בחלום. לאותם אנשים שחיים, אם זה קרובי משפחה, אם זה ידידים, עם מסרים מאוד מעניינים, שבדיעבד מתברר ומסתבר שהמסרים שה האלה שהנפטרים הביאו הם נכונים, הם קשורים, וזה מה שנקרא ממש הוכחה, הנה האדם מת לפני שנה, שנתיים, שלוש, הוא מתגלה בחלום. הוא מדבר, הוא מעביר מסר. המסר הזה מתברר בדיעבד כמסר נכון. אי אפשר לתלות את זה, לא על הרהורי הלב וכדומה. יש סיפור מפורסם שהיה לפני כמאה שנה עם רבה של ירושלים, רבי יוסף חיים זוננפלד. מפורסם הסיפור הזה בספר שהוציאו עליו, "האיש על החומה", כאשר הוא היה בעל המעשה בחוץ לארץ, איזושהי משפחה שהייתה תורמת אה, על קדיש לנשמות שאין מי שיגיד אחריהם קדיש. אבי המשפחה נפטר, האימא לא יכלה יותר לשלם את התרומה הזו, ואז היא ביקשה מראש הישיבה שימשיך את המסורת שלומדים תורה ואומרים קדיש לאותן נשמות שאין מי שיגיד אחריהן קדיש. כשהיא יוצאת ממשרד הישיבה, היא פוגשת אדם מבוגר ואומר לה, אני רוצה לתת לך כרגע צ'ק על סכום מאוד גדול, שתתרמי את זה לישיבה, וזה יהיה התרומה השנה. מה שבעלי חיה נוהג לתת. אמרה לו, מי אתה? אמר, לא משנה, בואי תביא שני בחורים מהישיבה, שהם יחתמו כעדים שרואים שנתת לך את הצ'ק, וזה לא מזוייף, וזה אותנטי וכדומה. תיגשי לסניף בנק המקומי כאן במקום, ושם מנהל הבנק, אולי הוא יופתע, אבל הוא ייתן לך את, ה, את התשלום של הצ'ק. ואז מספר רבה של ירושלים, אם מאוחר יותר, הרב יוסף חיים זוננפלד, שהוא היה אחד הבחורים העדים שראה את האדם, חתם על הצ'ק, הוא מתברר יותר מאוחר שאותו אדם זה אדם שנפטר, והוא היה אביו של אותו מנהל בנק, כאשר הבן שרר מהדרך ולא היה מכבד את נשמתו של אבא, וגם התגלה לו בחלום שתבוא אישה עם צ'ק כזה ויכבד לפחות את התרומה הזו. ועל פי זה הדרך כהנה וכהנה עשרות ומאות סיפורים. גם מה שאתם עכשיו רואים אותי, שומעים אותי, בוודאי שאתם כרגע מדמיינים וחושבים לעצמכם את הנושא הזה, מתים, מתגלים בחלום. הנקודה האחרונה שאני רוצה לומר, לפני שאני מסיים את ההרצאה הזו, את השיעור הזה, יש מושג שנקרא תחושות של אנשים לפני המוות. ואת זה אני עצמי גיליתי עשרות פעמים, כאשר אני בא לאזכרות של שבעה או שלושים, טרגדיות, צעירים, צעירות. ואז מתברר שהצעיר, הצעירה, ממש דיברו על המוות שבוע, שבועיים, שלושה, למרות שמדובר באנשים בריאים וכדומה. זוהר הקדוש, פרשת ויחי אומר, שלושים יום קודם פטירתו של האדם, אז הנשמה מתחילה לשוטט מהעולם הזה לעולם, הבוא, לעולם ההוא. מודגש שם. שאומנם האדם עצמו לא מרגיש, אבל מזלו, מזלו חש. ושאנשים עם ראייה רוחנית עמוקה, שיכולים לראות על הדמות, על הפנים של האדם, בהגדרה של צלמו חשך. תחושות של אנשים שמתים באופן פתאומי, בטרגדיה, לא לאחר מחלה. צעירים, או מבוגרים יותר. מתברר בדיעבד שיושבים שבעה, שהם דיברו על המוות. וכאן אני הסברתי את זה פעם, כמו שתינוק שנולד, יש מושג שאומר 30 יום עד שהוא נחשב לאדם. זאת אומרת, הנשמה והגוף, החיבור הזה שדיברנו בתחילת השיעור, לוקח לה 30 יום עד שהשילוב הזה נעשה ואדם נהפך לאדם. חלילה, תינוק בן 20-25 יום נפטר מן העולם, אין קדיש, אין שיבה. אין נרות נשמה. 30 יום ודקה זה אדם כמו בן 80. 30 יום, זה פרק הזמן. נשמה וגוף יחד ביצירה הראשונית. 30 יום האחרונים, יש את הפרידה של הנשמה מהגוף. ולכן יש את המושג שבתוכו הוא חש, מזלו חש, צלמו חשך. יש דיבורים כאלו ואחרים שאפילו הוא לא מתייחס אליהם. אני רוצה לסיים את השיעור הזה תחת הכותרת. בתורה יש לנו שתי פרשיות. שתי פרשיות שכותרתם זה חיים. חיי שרה וויחי יעקב, שניהם בספר בראשית. גם פרשת חיי שרה, הפסוק השני זה ותמת שרה. גם פרשת ויחי יעקב, הפסוק השני, ויקרבו ימי ישראל למות. מעניין. פרשיות, שתי פרשיות בתורה. שכותרתם חיים, תוכן הפרשה מוות, ותמת שרה, ויקרבו ימי ישראל למות. רמז, מפורש, בתוך התורה. החיים שלאחר המוות. צדיקים במיתתם קרויים חיים. גם בית העלמין נקרא בית החיים. כנאמר בית מועד לכל חי. אז עכשיו, אחרי שדיברנו על החיים שלאחר המוות, מי יודע? מה עם החיים שלפני המוות? יש או אין? יש. ובחיים האלה שלפני המוות, כל אחד ואחד, כמה שקצוב לו עד מאה שנה, ישאל את עצמו, באמת, עם יד על הלב, עם יד על המוח, מה צריך לעשות כדי להביא את הציוד הנכון והדרוש לעולם שכולו טוב, כולו נצח. אני אסיים את השיעור בברכה והצלחה לכולנו, לבריאות טובה ולהרבה אריכות ימים ושנים, אמן כן יהי רצון.